שלום שלום, ערב טוב, יישר כוח לכולם. בכיכר השבת בירושלים, על הפינה, על העיגול, יש סניף גדול של בנק דיסקונט. סניף ותיק, 40-50 שנה. שם נמצא הכסף הקדוש של ירושלים. זאת אומרת, הרבה אדמו"רים, הרבה רבנים, זה אזור מלא בסלטה ושמנה של ירושלים. וזה סניף גדול וחשוב עם עשרות עובדים. סבא שלי מצד אמי, וולפו, אח של הרב הראשי כאן, היה הרבה שנים מנהל סניף הבנק הזה, 30 שנה הוא היה ניהל את המקום, רכש הרבה ידידות, הרבה אמון מצד הרבנים, מצד האדמו"רים, ראו בו אדם שאפשר לסמוך עליו ולהפקיד בידיו את הסודות שלהם. הגיע לגיל פנסיה, גיל 65, כמה שהיה אז, פרש מהבנק. הייתה הנהלה מכובדת בדיסקונט, היה רקנטים. הוא פרש מהבנק והלך לנוח. הדבר הראשון שהוא עשה, הדבר שהוא חיכה לו הרבה שנים, הוא נסע עם אשתו, עם סבתא שלי לארצות הברית, נסע לשבועיים, והדבר, האירוע המרכזי של הנסיעה, הוא רצה לפגוש את הרבי. הוא במקור לא ממשפחה של חסידי חב"ד, אבל הילדים התקרבו לחב"ד, עברו, אמא שלי עברה ללמוד בחב"ד, אחים שלה עברו ללמוד בחב"ד, יצא לפנסיה, הוא רצה להכיר את הרבי, לפגוש אותו, הוא כבר הכיר אותו קודם, 30 שנה קודם הוא נסע בשליחות דיסקונט להקים סניף במנהטן, אבל עכשיו הוא כבר היה בפנסיה, היה לו יותר זמן, אז הוא רצה להיפגש עם הרבי במתינות במנוחת הדעת. דיברו, הרבי שאל אותו מה נשמע, מה הוא עושה, הוא אמר שהוא פרש עכשיו לפנסיה. הרבי מסתכל עליו ואומר לו, מה פתאום פנסיה, אתה אדם צעיר, למה לפרוש לפנסיה? לא היה נעים לו. בארץ פורשים לפנסיה על פי חוק, בגיל 65 אתה פורש, היום 67, אף אחד לא שואל אותך אם אתה רוצה להישאר או לא. לא היה נעים לו לתקן את הרבי ולהגיד שזה לא תלוי בי, הוציאו אותי לפנסיה. אז הוא שתק. אבל העיקר, המילים האלה של הרבי, הרבי אמר לו, מה פתאום? צריך לעבוד, ומה פתאום לפרוש, מה פתאום לצאת כל כך מוקדם לפנסיה? בסדר. שמע, כיבד, ולא אמר שום דבר, והלך. הוא חוזר ארצה, הצטבר בדואר, הם שבועיים לא היו בארץ, מלא דואר, כל התיבה הייתה מלאה. בפנים היה מעטפה מבנק פאגי, פועלי אגודת ישראל. פאגי כותבים לו, שלום אדון וולפו, שמענו שפרשת מדיסקונט, היינו מאוד רוצים שתיכנס לעבוד אצלנו, לנהל את כל המחוז, לנהל את סניף, את כל מחוז ירושלים, 5 סניפים. ככה, הוא היה קורא את המעטפה, אפילו לא היה עונה עליה, הוא 40 שנה מחכה לפנסיה, כבר קבע חברות עוד שיעורים עם אנשים מבוקר ועד ערב, אבל המילים האלה של הרבי, מה פתאום פנסיה? אתה איש צעיר, מי אמר לך לצאת לפנסיה? מאיפה הרעיונות האלה? אז הוא ענה לפאגי שכן, שהוא בא, והוא עבד עוד 10 שנים, ברוך השם, הרגיש טוב. אחרי שהוא הפסיק לעבוד, התחילו הצרות, אבל עד שכל זמן שהוא עבד, הוא הרגיש טוב וניהל סדר יום והכל היה בסדר. אנחנו חיים בדור שהמילה הכי קדושה זה עבודה. מה אתה עושה? מה אתה עובד? מה עבדת? אנשים מגדירים את עצמם לפי העבודה שלהם. כמה הם מרוויחים? איך אני מציג את עצמי? אדם בריא מבחינה פסיכולוגית, מה זה אדם בריא? הרי לכל אחד מאיתנו יש סעיפים, נכון? אבל איך אתה יודע אם אתה בריא בסופו של דבר או לא? אם אתה מסוגל לעבוד ולאהוב, אם אתה עובד ומנהל משפחה, אלו שני תנאים בסיסיים לאדם בריא. וככל שהעולם מקדש את העבודה ואת התעסוקה, אנחנו נראה דבר מדהים. אין בעולם דת או אידיאולוגיה שמקדשת את התעסוקה כמו היהדות. ביהדות, כמו שנראה עוד מעט, עבודה זה לא פרנסה, זה לא מקצוע. עבודה זה טעם החיים, עבודה זה העושר. וכאן אני בא ושואל שאלה אחת פשוטה, שזה מסוג השאלות שכל אדם בעולם חשב עליהם. לא צריכים להיות מפרש, אפילו לא אדם חושב. מספיק להיות אדם. מה פתאום לוקחת התורה מאיתנו את הזכות לעבוד יום בשבוע? מה פתאום באה התורה, אותה תורה שאומרת ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, שבמשך השבוע לעבוד זה לא זכות, זאת חובה. אנחנו נראה שכשם שמצווה לשבות כך מצווה לעבוד. אותה תורה שאומרת שלעבוד זה מצווה, באה אותה תורה ואומרת אסור לעבוד. למה אתה הולך לישון בלילה? כי צריך לנוח, אז אנחנו ננסה להבין. אם זה רק עניין רפואי, אז זה לא עניין של התורה. אין בתורה מצווה לאכול, ואין בתורה מצווה לישון, אגב, הבאת דוגמה. אין בתורה מצווה לישון, זה דבר שאדם צריך לעשות אותו. התורה היא לא ספר רפואה. התורה, איך יש כלל שאומר, התורה לא אומרת דברים שאנשים הגיעו אליהם בצורה אנושית. אין לה עניין לתורה, לקדוש ברוך הוא שום עניין בזה. מה פתאום באה התורה ועושה, אתה יודע מה, ואם זה רק בשביל שאדם צריך לנוח, אז מי שרוצה ינוח, מי שלא רוצה לא ינוח. אין חוק שמחייב אותך לישון, מי שרוצה לעבוד בלילה עובד. זה בחירה של האדם, זה וולנטרי. באה התורה וקובעת שיום אחד בשבוע אסור לעבוד. לוקחת מאיתנו את הזכות הבסיסית הזאת להסתכר, להרוויח, ליצור, ואנחנו שואלים מה מונח כאן. מה התורה רוצה להרוויח עם הבטלה? מה הערך של הבטלה? זה נושא השיעור שלנו היום. כל כך הרבה מדברים על הערך של העבודה, על הערך של התעסוקה, ואנחנו רוצים לשאול את השאלה ההפוכה.
מה נותנת לאדם הבטלה? מה, למה חשוב כל כך לקדוש ברוך הוא שיום אחד בשבוע, אגב זה לא יום אחד, זה יום אחד נטו, ברוטו זה יום וחצי, זה כמעט יומיים. אומרים שפעם באו ללוי אשכול, אמרו לו שרוצים לעבור בארץ לשבוע עבודה של 5 ימים. אז הוא אמר נתחיל עם יום אחד ולאט לאט להתקדם. מה פתאום יוצרת התורה מנגנון כזה של שבוע, שעובדים 5 ימים, 5.5 ימים, ויום וחצי אסור לעבוד. מה זה אסור לעבוד? אסור לעלות במעלית, אסור להרים טלפון, אסור לגלוש באינטרנט, אסור להדליק אור. הדברים הכי פשוטים, הכי אלמנטריים, אסור לעשות אותם. ואנחנו שואלים מה הערך של הבטלה. מה התורה רוצה ללמד אותנו עם העניין הזה, שיום אחד בשבוע היא מנתקת אותנו מהעבודה. אולי אבל שם דוד שחשבתי על בכלל שכללה לעבוד. שמה? זה לא כללה לעבוד, זה כללה לעבוד קשה. לעובדה ולשומרה נאמר עוד לפני החטא. אחרי החטא נאמר שהעבודה תהיה קשה, שהעבודה תהיה פרך. אבל עצם המושג של לעובדה ולשומרה, הוא הצטווה על זה עוד לפני החטא. כבר בגן עדן הוא הצטווה לעובדה ולשומרה. לעבוד זה טעם החיים. בלי עבודה אין טעם בחיים. עבודה, לעבוד זה נותן הגשמה עצמית, זה נותן ערך אישי. לעבוד זה חשוב ביותר. בזיעת אפיך, שאתה עובד ומוציא קוץ ודרדר, זה כבר החטא. שאתה עובד ולא מוציא שום דבר. שאתה יושב יום שלם בעבודה, אתה מזכיר לי, היה פעם יהודי שפתח חנות בדיזנגוף, באלנבי, פתח חנות חליפות, לקח את כל החסכונות שלו, של אשתו, פתח חנות. הוא חוזר הביתה סוף יום, אשתו שאלת אותו איך היה? לא היה, אף אחד לא נכנס. ביום השני הוא חוזר עם אור בעיניים, איך היה? היה טוב, נכנס אדם, קנה חליפה. ביום השלישי הוא חוזר, איך היה? היה יותר גרוע מהיום הראשון. מה היה הכי יותר גרוע מהיום הראשון? יום ראשון אף אחד לא נכנס. אומר לו, זה שקנה אתמול בא היום והחזיר. טוב, אז אנחנו באים ושואלים, מה הערך של הבטלה, מה הערך של התעסוקה, למה כל כך חשוב לתורה לנתק אותנו ליום אחד מעבודה, וזה נושא שכמו שנראה הוא טעם החיים, כל כך חשוב לחדד ולהזכיר את העניין הזה בדור שכל כך מקדש את התעסוקה. אבל כמו שהתחלנו, אמרנו שהתורה היא הדת והאידיאולוגיה שמקדשת את העבודה יותר מכל דת אחרת בעולם. איך אני יודע? דיברנו על זה פעם שיעור שלם, נזכיר את זה היום בשתי דקות, מהנושא של פרישה לפנסיה. בעולם יש שתי גישות בנושא הפרישה לפנסיה. בארץ, בעוד מדינות, החוק הוא פנסיה כפויה לפי גיל. אדם מגיע לגיל פנסיה, 62 לאישה עד 64, 67 לגבר, מוציאים אותו, הוא גומר, לוקח את הכסף ופורש. אף אחד לא בודק מה המצב שלו. אולי הוא צעיר, המוח שלו כמו בן 18, אולי הוא יכול להמשיך לעבוד עוד 20 שנה, אולי הכל בסדר, שום דבר. מגיע היום, התאריך, היום הולדת, קונים לך את השעון זהב ואתה עוזב את העבודה. ופנסיה כפויה, אף אחד לא מתחשב בעובד. יש גישה אחרת בארצות הברית, באוסטרליה, פנסיה תפקודית. אדם מגיע לגיל פנסיה, כל מדינה בגיל שלה, זה בחירה שלו. הוא יכול לקחת את הכסף ולפרוש, לעשות טיול עם האישה בחוץ לארץ, ללכת לקבוע חברותות בכולל, ללמוד כל היום, לא ממהר לאף מקום, יכול להמשיך לעבוד, אף אחד לא מוציא אותו. גיל 70, 75 עובר בדיקות אצל רופא תפקודי, עוקבים אחרי המצב שלו. יכול להמשיך לעבוד, ממשיך. מתי פורש? לפי המצב התפקודי. מגיע שלב שהוא לא רוצה, שהוא לא יכול, ואז הוא פורש. אז יש לנו שתי גישות. או פנסיה לפי גיל שהיא קבועה, או פנסיה שהיא תפקודית, שהיא אינדיבידואלית לעובד. מה הגישה של התורה? לא זה ולא זה. הכי קיצונית שאפשר. אין פנסיה. בתורה, אדם עובד עד יומו האחרון. אי הוא מזדקן, וברור שהוא לא יכול לעשות מה שהוא עשה בן 18, אז יש לתורה פתרון. מעבירים אותו לעבודה אחרת בתוך המפעל. בתוך העבודה מעבירים אותו לעבודה אחרת שמתאימה גם לאדם מבוגר. איפה אני יודע את זה? הרי בתורה אין עבודה. על מה מדובר? על הלוויים. פרשת בעלותך מדברת על הלוויים. הלוויים היו סוחבים את המשכן, היו מנהלים את המקום, שומרים, שוערים, מנגנים, שרים, וגם סוחבים את כל הבית. 40 שנה סחבו אותו ממקום למקום. גיל 50, ברור שהם לא יכולים לסחוב. אדם מגיל 50 לא יכול לסחוב את הארון על הכתף, לא יכול לסחוב את המזבח, לא יכול לסחוב את הכרובים. הארון עם הקרובים שקל טונות. ברור שאדם מבוגר לא יכול לסחוב. מה עושה? בארץ היה צריך לצאת לפנסיה, הגיע לגיל 50. גם בארצות הברית היה צריך לצאת לפנסיה. למה? כי ברור, פנסיה תפקודית, הוא לא יכול לעשות את זה יותר. מה אומרת התורה? ושירת את אחיו באוהל מועד. מפסיק לסחוב, עובר לייעץ. את מה שהוא למד בגיל 50, הצעירים בגיל 20 לא יודעים. אז הוא עובר עכשיו למשרת יועץ, למשרת מדריך. יושב עם הצעירים, מלמד אותם, מדריך אותם, מתוועד איתם, נותן להם מוסר. איך אנחנו אומרים בפרקי אבות? בין 50 לעצה. מה זה לעצה? איזה עצות? זה לא הכוונה שסבא מזדקן, הוא עובר לתת עצות. לא זה הכוונה. הכוונה היא שהלוויים, בני 50, הפכו להיות יועצים. למה?
כי אדם לא מסיים תפקיד. עבודה זה שליחות, עבודה זה מה שבאת לתת בעולם, מה שבאת לשנות בעולם. אז מה פתאום בגיל 50 להוציא אדם החוצה? אם הוא רוצה להמשיך, שימשיך. במילא ממשיך לעבוד כל כמה זמן שהוא יכול, במה? בעבודה שמתאימה לו. הרמב"ם מציע עוד הצעה, אומר, לא כולם מתאימים להיות יועצים, כולם מתאימים להיות שוערים, שומרים, שומרים של בית המקדש, כבוד גדול, כולם יכולים להיות. במילא לפי התורה, אין מושג כזה בכלל של יציאה לפנסיה. אין מושג כזה בכלל של לסיים תפקיד, למה? כי עבודה זה טעם החיים, אתה צריך לעבוד כל כמה שאתה יכול, בשביל מה אתה קם בבוקר. צריך שיהיה לך משהו. ואותה תורה באה ואומרת ששביעית מהחיים תתבטל. שביעית מהחיים אל תעבוד. למה? מה מסוכן בעבודה? זה מה שאנחנו רוצים להבין. בואו נתחיל עם מובא מספר אחד, הקטעים האלה שהתורה אומרת, אין פנסיה. אגב, פה בארץ לפני כמה שנים, יותר מכמה שנים כבר, היו כמה משפטנים, כמה פרופסורים, אנשי אקדמיה מאוד מאוד מכובדים, שהגישו בגץ נגד חוק פנסיה חובה. כתבו, מה פתאום? אנחנו בני 67, באמצע החיים. מרצים, מדברים, מופיעים בכל העולם. מה אתם מכריחים אותנו לפרוש? תנו לנו בחירה. נרצה נפרוש, לא נרצה, נמשיך. מה אתם מחליטים? ובגץ החליט שהוא לא מתערב בזה, שזה עניין של הכנסת, לא עניין שלו. אבל יש הרבה מאוד אנשים שרוצים להמשיך, ובאה התורה ואומרת, למה אתה מוציא אותם? תן להמשיך כל כמה שהם יכולים, לא מתאים מהעבודה הזאת, תן עבודה אחרת, אבל העיקר שיהיה להם את הכבוד הזה שהם ממשיכים לעבוד בבית המקדש. נקרא במדבר ח' ומבין 50 שנה ישוב מצווה העבודה ולא יעבוד עוד. הלוויים בגיל 50 לא יכולים לסחוב יותר, אז שווים לא סוחבים יותר. אם הם היו, אם זה היה החוק, היו צריכים ללכת הביתה, לקחת את הפיצויים ולפרוש. לא. ושרת את אחיו באוהל מועד, ישמור משמרת, אומר הרמב״ם, וזה הפרישה הכפויה אינה אלא בזמן שהוא נוסעים המקדש. כשסוחבים, ברור שבגיל 50 אי אפשר לסחוב. אבל ואינו מצווה נוהגת לדורות. אבל בבית המקדש שכבר לא היו צריכים לסחוב, כי בית המקדש עמד על מקומו, לא פורשים בשום דבר לגיל 50. אבל לדורות אין הלוי נפסל בגיל. אין דבר כזה, גיל לא קובע כלום. תסתכל עליו, לא על הגיל שלו. אלא בקול, הסיבה היחידה לפרוש בקול, כשהתקלקל קולו מזקנה, הם היו שרים. ברור שבשלב מסוים, היכולת הווקלית פוחתת, והם לא יכולים לשיר. אז קודם כל זה לא לפי גיל, אלא לפי תפקוד אישי, כמו באמריקה. והדבר השני, ויראה לי, שאינו נפסל, אלא לומר שירה, אבל יהיה מן השוערים. גם כשהוא בוודאי לפי מצבו התפקודי, לא יכול להמשיך את עבודתו במפעל, מעבירים אותו לעבודה אחרת שמתאימה לגיל שלו. שתהיה לו סיבה לבוא כל בוקר לעבודה, זה הכבוד שלו, זה היוקרה שלו, זה הפרסטיז שלו, שימשיך עם זה כמה שהוא רק רוצה, כמה שהוא רק יכול. אז אנחנו רואים שבתורה, עבודה זה לא רק מקצוע, עבודה זה לא רק פרנסה, עבודה זה שליחות, עבודה זה כבוד, עבודה זה ייעוד, זה סיבה שבגללה הגעת לעולם. אז מה פתאום אותה תורה אומרת לנו, הלו, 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 עבודה? 5 ימים, 5.5 ימים, 6 ימים, יום אחד בשבוע אסור לך לעבוד. מה זה אסור לך לעבוד? אסור לך להדליק מתג, אסור לך לגשת לאינטרנט, אסור לך לפתוח לטלוויזיה. למה? מה ההתנתקות הזאת מהעולם? מה המשמעות שלה? לכאורה זה נגד הטבע. אגב, דבר יפה שלא שמים לב אליו, זה כבר פרשת השבוע. לא רק שהתורה מקדשת, כולם מדברים על השבת. כל פעם, או כמעט כל פעם, לפני שהתורה מצווה על השבת, מה היא מקדימה לצוות? לעבוד. לעבוד בששת ימים. לא שמים לב לזה, תמיד מדברים על החידוש של השבת. אבל יש בתורה חידוש לא פחות גדול, שצריך לעבוד 6 ימים. כל פעם שהתורה מדברת על השבת, היא מקדימה להגיד ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. למה? זה גם חידוש. אין בחוק, שום חוק שמחייב אותך לעבוד. אתה רוצה להיות מובטל, תהיה מובטל, תשכב במיטה כל יום, גם תקבל אבטלה. אין שום חוק שמחייב אותך לעבוד. אם אתה לא מבקש אבדלה, ודאי שאתה לא חייב שום דבר, תעשה מה שאתה רוצה. בתורה יש מצווה, אנחנו נקרא, כשם שמצווה לשבות, כך מצווה לעבוד. זאת אומרת, חשוב לתורה, אפילו בסמיכות לשבת לחדד, שהחובה לעבוד היא חובה. אז אם היא חובה, אז למה בכל זאת מצווה לשבות? נקרא, אבות רבי נתן כ"א, גדולה היא מלאכה, שכשם שנצטוו ישראל על השבת, כך נצטוו על המלאכה, שנאמר ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. ועוד נאמר באבות רבי נתן, שמעיה אומר, כולנו זוכרים, שמעיה ואבטליון קיבלו מהם, שמעיה אומר, אהוב את המלאכה. אהוב את המלאכה. מצווה בפרקי אבות, לאהוב את המלאכה. מה החידוש? יש אדם שאוהב את העבודה, יש אדם שלא אוהב את העבודה. איך אני יכול לאהוב? איך אתה מצווה אותי לאהוב? אז הוא אומר לך, אהוב את העבודה, תאריך את זה שיש לך עבודה. כי עבודה זה סיבה לקום בבוקר. גם אם העבודה טובה לך, לא טובה לך, עוד שנה לא תהיה בה, לא משקפת את הכבוד שלך, לא משקפת את היכולות שלך, לא משקפת את ההכנסה שלך.
תאהב את העבודה, תבין שעבודה זה ערך, עצם זה שיש עבודה. איך הירקן היה אומר לי, הייתי בא לפעמים עייף, מתלונן, אמר לי, תשמע, כשיש עבודה לא בוכים. כשיש עבודה לא בוכים, אומר לך, אהוב את המלאכה, יש מלאכה, תשמח. שמעיה אומר, אהוב את המלאכה, מלמד, אומר עבוד רבי נתן, שיהיה אדם אוהב את המלאכה, צריך להעריך את המלאכה. רבי יהודה בן בתיירה אומר, מי שאין לו מלאכה לעשות, אין לו מה לעשות, פרש מעבודה. אין מכל סיבה שהיא לא עובד, מה יעשה? מה יעשה? יעשה. לך תחפש משהו לעשות. אם יש לו חצר חרבה או שדה חרבה, ילך ויתעסק בה. לך, תתנדב, תלך לשיעור, תעשה חברותה, תצא מהבית, תעשה משהו. סיפרתי כמה פעמים, שלא נדע, אבל מי שמגיעים לגיל מכירים את זה, שהיו שני אנשים מבוגרים שנפגשים כל בוקר בקופת חולים. אין מה לעשות, אחרי התפילה כל יום הם בקופת חולים. יום אחד, אחד מהם לא מגיע. שני מאוד נבהל, פחד לחשוב מה קרה לחבר שלו, מרים אליו טלפון הביתה בבעלה, לשאול מתי השיבה, ההוא מרים לו את הטלפון. שמולי כזה, אתה חי, איפה היית היום בקופת חולים? אני מצטער, היום לא הרגשתי טוב. טוב, מה יעשה? אם יש לו חצר חרבה או שדה חרבה, ילך ויתעסק בה. רבי טרפון אומר, אין אדם מת אלא מתוך הבטלה. זה לא שאנשים מזדקנים כי אין להם עבודה, אין להם עבודה, לכן הם מזדקנים, זה בדיוק הפוך. הוא אומר, בגלל הבטלה, לכן אנשים חס ושלום מתים. הכוונה ממש לחוש פיזית את השדה, זה... הכוונה היא להיות עסוק. כל אחד עם התעסוקה שלו, שב, תקרא משהו, תלמד משהו, תעשה חברותה, תתנדב ביד שרה, תעשה משהו. המושג הזה שבן אדם קם בבוקר ואין לו מה לעשות כל היום, זה דבר חס ושלום שמקרב, לא רוצה לומר, אבל שגורם לאדם עניינים של הפך החיים. נסכם עם כאן את מה שאמרנו. כל פעם שהתורה מצווה על השבת, היא מקפידה לצוות על המלאכה. אז אם כן אנחנו שואלים, אז למה שבת? מה כל כך טוב? נמשיך לעבוד כל השבוע. מי שירצה עייף, ינוח. לא רוצה להיות, איך הוא אמר, כמו לישון בלילה. יש מצווה לאכול, יש מצווה לישון. זה דברים שאנשים עושים אותם בדרך הטבע, לא צריך צוות עליהם. למה צריך ציווי? תתנתק מהעבודה ליום. אסור לך לעבוד, זה כל כך נגד הטבע, כל כך נגד ההיגיון. אגב, יש ספר, אולי הספר הכי חשוב, שנכתב אחרי קום המדינה על שבת, שמירת שבת כהלכתה, כל יהודי אשכנזי מכיר את הספר, גם יהודים ספרדים, שמירת שבת כהלכתה, הספר שנכתב על ידי יהודי בשם הרב נויבירט, יהושע נויבירט, ולפי פסקי הוא היה שכן של הרב שלום זלמן אוירבך, וככה הוא כתב את הספר הזה. מאחורי הספר המדהים הזה מסתתר סיפור עוד יותר מדהים. אבא שלו, אהרון נויבירט, היה רב בברלין, רב בכמה מדינות, בסופו של דבר בברלין. הנאצים עלו לשלטון, הוא התחיל להרגיש לאן רוחות המלחמה הולכות, היה לו שכל והיה לו מזל, והוא פנה למלכת הולנד לקבל אישור, אולי הייתה לו משפחה בהולנד, אני יודע למה דווקא שם, לקבל אישור לעבור לגור תושבות בהולנד. והיא שלחה והיא נתנה לו, לא ולמשפחה, הם היו שניים או שלושה ילדים, נתנה להם אישור לעבור לאמסטרדם. הם עברו לאמסטרדם, פרצה המלחמה, אבל הנאצים כבשו את הולנד, והתחילו עם הסלקציות, והתחילו לעבור בין הבתים, לחפש כמעט את כל יהודי הולנד, ושרפו. והם ברחו מבית לבית, כבר היו בסלקציה אחת, הצליחו לברוח מהסלקציה, ומצאו איזושהי עליית גג נטושה, ושם הם היו שלוש שנים. שלוש שנים לא הוציאו את הראש מהבית, ולא הוציאו אפילו את הראש מהחלון. הורים עם שניים, שלושה ילדים קטנים, לא יכלו להציץ בחלון שלוש שנים, כי אם השכנים ההולנדים היו אנטישמים, מי שיודע את הסיפורים, אם היו רואים אותם, היו מיד מלשינים עליהם, פעם אחת כבר הלשינו עליהם. שבת אחת, האבא, אינני יודע מאיפה מישהו כנראה מבריח להם אוכל. שבת אחת, האבא הרגיש מאוד לא טוב. על החום, עניינים נבלו מאוד, והם לא יכולים להוציא את הראש מהבית. הילד יצר קשר בדרך לא דרך עם המחתרת ההולנדית. היו ביערות, פרטיזנים, מחתרת, והם הביאו לו תרופה. שלחו עם הילד תרופה בשביל האבא. שבת ביום, שבת בצהריים, הילד חוזר באושר גדול עם התרופה. אבא מכניס אותה לפה, ולא היה אפשר להכניס אותה, הייתה מרה. תרופה, הייתה מרה. יכול לשתות קצת מים, אבל לא, הוא אומר, זה לא כבוד של שבת. אני אחכה. אני אחכה למוצאי שבת. אמרו לו, זה סכנת נפשות. הוא אמר, זה בסדר, זה לא פיקוח נפש, זה לא כבוד של שבת, אני אחכה למוצאי שבת. ולא לקח את התרופה. אחרי כמה שעות מגיעים בריצה מהמחתרת, אומרים לו, אל תיקח את התרופה, היא תהרוג אותך. זה לא הייתה תרופה, הביאו לו בטעות רעל עכברים. בלגן של המלחמה, הביאו לו בטעות רעל עכברים, זה היה הורג אותו בייסורים נוראים אם הוא היה בולע את זה. הסתיימה המלחמה, הבן יהושע עלה לארץ, הוא החליט שהוא כותב ספר על שבת. קיבל את אבא שלו בזכות השבת, אז הוא החליט שהוא כותב ספר שמירת שבת כהלכתה על כבוד השבת, וזה באמת אחד הספרים שהכי הצליחו, הכי מפורסמים בנושא הזה של שבת. שבת זה ערך מיוחד, ואנחנו שואלים, אבל למה? התרגלנו לזה, אז כבר קיבלנו. קראתי עוד סיפור מיוחד במינו. אחרי קום המדינה היה פה קבלן חרדי מבני ברק, נדמה לי, שבנה בתל אביב.
והיו שני מגרשים שהתחילו בהם מגדלים, אז עוד לא היו מגדלים, אז היה ארבע קומות, והוא בנה בניין ושכן קיבל מגרש, עוד קבלן בנה עוד בניין, שהוא פרויקט, פרויקט שכונה שלמה, כל קבלן קיבל בניין אחד, מגרש אחד עם בניין אחד. ביום שישי הגיעה אונייה ליפו עם סקים של מלט, והביאו את כל הסחורה ממש רגע לפני שבת, הניחו על המגרשים, הניחו להם את הסחורה, שיום ראשון התחילו לעבוד. בערב שבת, פתאום, בליל שבת, משום מקום, התחילו פתאום רוחות, ועוד רגע היו גשמים אדירים, וכל הסחורה מונחת על הרצפה, הכל ילך. וזה קום המדינה, לא היה הרבה, הכל יקר, הביאו את זה מחוץ לארץ, ושום דבר לא יישאר מזה, ביטוח, שום דבר, לא היו דברים כאלה, לא יישאר מזה שום דבר עד הבוקר. באו אליו הפועלים, היו פועלים ערבים, באו אליו בבעלה, אמרו, אנחנו נחסה את זה, אנחנו זה. הוא אומר, זה שבת, תהי כל מלאכתך עשויה, מבחינתי זה לא קיים, העסק לא קיים היום. אל תדברו איתי. אמרו לו, הכל ילך, לא יהיה מה לעבוד שבוע הבא. לא קיים, תחזרו לאיפה שבאתם, אני עד יום ראשון במוצאי שבת, יום ראשון בבוקר לא מדבר על העבודה. באו גשמים ושבת, רוחות אדירות. מוצאי שבת, הוא הולך עם שני פועלים לשם, הוא לראות את השריפה, מצפה לו לראות שום דבר. את הדמתו, הוא רואה שכל העסקים שלו מכוסים. התחיל לצעוק, הוא אומר, מה הפועלים עשו את זה בלי הרשות שלי, אני לא רוצה ליהנות מזה. מאון מאון, הוא שומע צעקות מהמגרש הסמוך. הקבלן במגרש הסמוך צועק, למה לא כיסו את הסקים? אני שלחתי את העובדים לחסות את הסקים. הם באו באמצע הלילה ולא ראו, כיסו את הסקים שלו במקום את הסקים שלו. אז מה הפשט? היא מקור הברכה, זה לא שיהודי שומר שבת, השבת שומרת עליו. הוא חושב שהוא שומר את השבת, השבת נותנת לו את הברכה של הקדוש ברוך הוא, היא שומרת עוד עליו, היא עובדת בשבילו. ואנחנו באים ושואלים, זה כל כך התרגלנו למחשבה הזאת, אבל כשאתה רגע יוצא מהקונחייה, זה נגד ערך הטבע, זה נגד הצורה שאנשים עובדים בה. אם יש לי עוד דקה, צריך להרוויח עוד דולר. ופה באה התורה ואומרת, 24 שעות אתה לא מרוויח, ולא רק אתה לא מרוויח, כל עם ישראל לא מרוויח. נחשוב, עשיתי חשבון. אם כל עם ישראל היה עובד עוד יום בשבוע, עוד 54 ימי עבודה בשנה, וכמה כסף זה? זה עשרות מיליארדים, אולי יותר. 54 ימים שכל המשק עובד בשנה. זה בלי סוף כסף, אז מה באה התורה ואומרת? לא. כל העם יום אחד, יום וחצי, כמעט יומיים, לא עובדים. למה? מה יש לנו נגד העבודה? למה אני שואל את זה השבוע? יכולתי לשאול את זה הרי בחצי מהפרשיות בתורה, כי השבת מוזכרת בהרבה מאוד מקומות. למה אני שואל את זה השבוע? משום שהשבוע מצוות השבת מגיעה לשיא. אין עוד שום מקום בתורה שבו איסור המלאכה מגיע לעוצמה כזאת, כמו שאנחנו רואים בפרשת ויקל. כי השבוע התורה אומרת שלא רק שלאדם אסור לעשות את העבודה שלו, אסור אפילו לעשות את העבודה של הקדוש ברוך הוא. השביטה בשבת היא כל כך גדולה, שלא רק שאסור לך לבנות את הבית שלך, אסור לך אפילו לבנות את הבית של השם. וזה הפלא הגדול, למה השביטה היא כל כך גדולה וכל כך מוחלטת. השבוע אנחנו קוראים פרשת ויקל, משה רבנו יורד למטה באושר גדול, ומצווה, הקדוש ברוך הוא רוצה להתחתן איתנו. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הלוחות השניות, שבוע שעבר היה חטא העגל, עם כל המשבר, משה שבר את הלוחות, השבוע פרשת ויקל, הכל מתהפך, הוא יורד מהשמיים עם הלוחות השניות, ביום הכיפורים, למחרת ויקל משה, הוא מכנס את כל עם ישראל, ומה אומר להם? הקדוש ברוך הוא מצווה להקים בית. לא רק שהוא מחל על חטא העגל, לא רק שהוא נתן לי את הלוחות השניות, הוא עוד רוצה להקים בית שבו נגור ביחד. אבל לפני שהוא מתחיל לדבר על הבית, הוא פתאום מתחיל לדבר על משהו שלא קשור, שאנחנו כבר יודעים ומכירים אותו ממקומות אחרים. מהו? השבת. לפני שמשה מצווה להקים את הבית של השם, הוא מקדים ומדבר על השבת. למה? למה הוא מקדים לדבר על השבת? אומרים כל המפרשים, משה רוצה להגיד להם, תראו מה זה שבת. אתם בטח חושבים שלבנות את הבית של השם מותר בשבת, כי אתם לא בונים בשביל עצמכם, אתם בונים בשבילו. מה יותר חשוב מלהקים את המשכן? איך עם ישראל כולו מתרוצץ ורץ ומזדרז להקים את הבית, תוך יומיים אוספים את הכסף. בטח תגידו שגם מצווה לבנות כמה שיותר מהר. עד השבת. משה מקדים להם שהשבת היא כל כך גדולה, שהיא יותר גדולה אפילו מהבית של הקדוש ברוך הוא. ופה הקושייה מגיעה לשיא. למה באמת? למה הבטלה, ההימנעות מעבודה, ההתרכזות דווקא בעצמי, בהתרחקות מהעשייה, מהיצירה, היא כל כך גדולה שאפילו יותר גדולה מהבית של השם. נקרא מובא מספר 2, ויקל משה, זה התחלת פרשת השבוע, ויקל משה את כל הדת בני ישראל ויומר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי לכם קודש, שבת שבתון להשם. שואל מיד אברבנאל, וכל המפרשים שואלים את זה, אם משה הקיל כל ישראל לצוותם על מלאכת המשכן, למה התחיל במצוות השבת? הרי כבר באה המצווה הזאת בפרשת המן ובסיני, כבר למדנו אותה בפרשת
עוד לפני זה, בפרשת בראשית כבר למדנו, ובפרשת המן, ובסיני, בעשרת הדיברות, ובפרשת כתיסה. ומה צורך לזוכרה פה פעם אחרת? אלא ללמד אותך עד כמה השבת גדולה. עד כמה השביתה בשבת היא מוחלטת ולא ניתנת לדחייה וגוברת על כל דבר, לא רק על מלאכתך, אפילו על מלאכתו של הקדוש ברוך הוא. השבת לא רק קודמת לעבודה שלך, לעניינים שאתה צריך לגמור, היא קודמת אפילו לצרכים של הקדוש ברוך הוא לבניית הבית להשם. יהודי יום אחד בשבוע לא עובד, לא יעזור שום דבר, הוא לא עושה, הוא לא פועל ולא יוצר. אומר אברבנאל, אלא לפי שאפשר שיחשוב אדם שהקמת המשכן היא יותר נכבד או יותר נכבדת מכל הפעולות התורניות וכל שכן מהשביתה בשבת. לפי שמעשה הקמת המשכן הוא אקטיבי, הוא יותר שלם מהשביתה והמנוחה הפסיבית. בשבת אני לא עושה כלום. להקים את המשכן זה חיובי. אז לכאורה הקמת המשכן קודמת. כי המעשה הוא מציאות והשביתה העדר. מפני זה אמר השם למשה שיאמר לישראל, אך את שבתותיי תשמורו, לא תדחו את השבת מפניה, אלא תשמרו אותה. ואנחנו שואלים, למה? למה באמת השביתה היא כל כך חשובה, כל כך קריטית? למה העבודה, כמו שהיא חשובה, ככה היא מסוכנת? זאת השאלה הגדולה. כשהתורה באה ואוסרת עלינו את העבודה, היא רוצה בעצם לומר שכמה שהעבודה חשובה, ככה היא מסוכנת. ואנחנו רוצים להבין למה, עד כדי כך שאפילו את מלאכת שמיים לא עושים בשבת. אגב, אני הזכרתי כמה פעמים, כשמדברים על שבת, ודאי שיפה לספר את זה. סיפרתי הרבה פעמים כבר על מונטיפיורי. משה מונטיפיורי היה סר מונטיפיורי, אחד היהודים הכי עשירים שהיו פה במאה, 150 שנה האחרונות. היה לו בין היתר, הייתה לו זכות, פריבילגיה, היה לו היתר לעבוד, להיות ברוקר בבורסה בלונדון. באותם ימים היה רק ל-14 יהודים, ל-14 משפחות יהודיות היה היתר, רישיון, לסחור בבורסה. ומונטיפיורי היה אחד מהם ומהגדולים שביניהם, והרבה מאוד אצילים, רוזנים, משפחות אצולה בלונדון, באנגליה, הפקידו אצלו את הכסף, והוא היה סוחר בשבילם בבורסה. אבל כל מי שעבד עם מונטיפיורי ידע שיש חוק שמיום שישי ב-2 בצהריים הוא לא עובד. עכשיו זה יום שישי, שבת, ויום ראשון במילא הבורסה סגורה. אז כל מה שהוא עבד זה היה 4 ימים, שני שלישי 4.5 ימים. אבל בסדר, זה היה פריבילגיה. רוצים את מונטיפיורי? זה החוק. לא רוצים, לכו למישהו אחר. עכשיו, בבורסה זה סיכון. בורסה עובדת על זמן אמת. אתה צריך להיות כל הזמן מעודכן, 100%. יש התרחשויות שקורות בשנייה. פתאום חברות נופלות, פתאום חברות קמות, פתאום הפסקות מסחר. אתה חייב להיות כל הזמן עם יד על הדופק. יום וחצי מונטיפיורי לא עובד. בסדר, יומיים וחצי בעצם, הוא לא עובד. אבל זה מה יש. והיו הרבה מאוד אנשים שהפקידו אצלו את הכסף. ליל שבת אחד, הוא חוזר מבית הכנסת, יושב עם המשפחה לאכול סעודת שבת, פתאום מצלצל הפעמון, נכנס איזשהו משרת, מאוד, אדם מאוד חשוב, ממשפחה מאוד חשובה, מייצג משפחה, אחת המשפחות האצילות, הוותיקות, העשירות בלונדון, עשירות באנגליה, והוא מביא מכתב מהאדון שלו, מכתב מהבוס שלו. מונטיפיורי אומר, אתה יודע מה המצב עכשיו, אתה יודע שעכשיו ליל שבת, אני לא מקבל עכשיו אנשים. כן, אבל הבוס שלי אמר שזה דחוף. מה זה דחוף? זה עניין של חיים ומוות? הוא מת, הוא צריך את הצוואה שלו? לא, הוא חי וקיים, זה עניינים של הבורסה. עניינים של הבורסה, תבוא ביום שני בבוקר. אני לא מקבל עכשיו. אדון מונטיפיורי, אתה מבין מי אני? אני לא לבד, זה כל המשפחה שלנו, זה כל העסקים שלנו. הבוס שלי אמר שאתה מוכרח לפתוח את המעטפה בשבילו, זה חשוב ביותר. מונטיפיורי אמר, תחזור לבוס שלך, תגיד שאני מאוד מכבד אותו, אבל אני לא יכול לפתוח את המעטפה עכשיו. השבת שלי יותר חשובה מכל דבר אחר. הוא אומר לו, אדון מונטיפיורי, אתה מבין את המשמעות של מה שאתה עושה עכשיו? מונטיפיורי אומר, אני מבין, אבל זאת ההחלטה שלי, השבת שלי יותר חשובה מכל דבר. והוא תורק את הדלת והולך. מוצאי שבת, איך שיצא השבת, הוא חוזר, אומר, הבוס שלי רוצה לראות אותך. מונטיפיורי הולך, בראש שלו הוא כבר אומר, ישמע צעקות, יקרא איתו את החוזה, יבטל איתו את החוזה, זה הרבה מאוד כסף על השולחן. אבל הוא אומר, ריבונו של עולם, אתה מנהל את העולם, עשיתי את זה בשבילך. נכנס אליו הביתה, הוא מקבל אותו בחיוך, בחיבוק, בנשיקות. אומר לי מונטיפיורי, בזכותך הרווחתי אתמול את כל הכסף שלי. בזכותי, מה היה? אומר, תראה, ישבנו פה אתמול 5 צילים, והתווכחנו, דיברנו על היהודים, והם כולם אנטישמים. התחילו להגיד שהיהודים מוצצי דם, מוצצי כסף, תאבי בצע, כל מה שמעניין אותם זה רק כסף. אמרתי להם, היהודי שלי, שום דבר לא יקנה את הכסף שלו, יש דבר שיותר חשוב מהכסף. האמונה שלו יותר חשובה לו מהכסף. התחילו לצחוק. אמרו לי, אין יהודי שאתה לא קונה אותו. השאלה כמה? אין דבר כזה. אין יהודי שאין לו מחיר. אמרתי, אני אומר לכם, היהודי שלי, שום כסף לא יקנה את האמונה שלו. התערבנו, התערבתי על כל הבית הזה, על כל הנכסים שלי התערבתי. ושלחנו את המשרת שלי לשכנע אותך, והוא חזר ואמר, לא פתחת את המעטפה. אז בזכותך ניצחתי אתמול בהתערבות. זה הרעיון יהודי, יום אחד בשבוע הוא לא עובד, יהיה מה שיהיה. ואנחנו באים ואומרים, זה כל כך התרגלנו,
אבל זה כל כך מטורף, זה כל כך לא הגיוני. יהודי שמתנסה בשמירת שבת יודע כמה זה לא נורמלי, יום אחד בשבוע לסגור את העסק, לפעמים זה ימים ששיא העבודה היא בסוף השבוע. אז ופה לסגור ולהתנתק מכל זה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מה הוא רוצה מהחיים שלנו, מה הדרישה, מה עומד מאחורי העניין הזה. אני רק רוצה לחדד את מה שדיברנו על המעלה של העבודה, אני רוצה לומר עוד הברה אחת, זה פשוט מדהים. כל מה שאני אומר בשיעור זה פשוט דבר מדהים וזה גם לא מפורסם. יש הלכה עד כמה העבודה היא חשובה ועד כמה השבת היא כאילו כביכול לא הגיונית או לא צפויה. יש הלכה ביהדות. גוי ששבת חייב מיטה. לגוי אסור לשבות. כמו שליהודי חייב לשבות, לגוי מי שאינו יהודי אסור לו לשבות. עד כדי כך שגוי שמתגייר, גוי שעובר תהליך גיור, יש מושג של חינוך. עוד לפני שהוא טובל, עוד לפני שהוא נימול, הוא כבר מתאמן על קיום מצוות. מה המצווה היחידה שהוא לא מתאמן עליה? או מתאמן עליה באופן חלקי שבת. כתוב בפוסקים שגוי שעובר תהליך גיור, עד יום הגיור, הוא חייב לחלל שבת. שלא יהיה, אפילו אם הוא מתאמן ורוב היום שומר שבת, עושה מלאכה אחת, מדליק פעם אחת את האור, נוסע פעם אחת באוטו. למה? כי גוי ששבת חייב מיטה, כי לגוי אסור לשבות. למה? אומר רש"י דבר מדהים. מה פתאום לבזבז את הזמן? אתה יכול לעבוד, תעבוד. יהודי שחייב לשבות, צריך לשבות. אבל יהודי שלא, אבל גוי שלא חייב לשבות, מה פתאום לבזבז יום עבודה? הערך של העבודה, הערך של העשייה, הוא ערך גדול מאוד. אז מה פתאום? אם יש גוי שרוצה לשבות מהטעם שאתה אמרת, כי הוא לא סוס, כי הוא רוצה לנוח, זה מותר. אבל גוי שרוצה לשבות, סתם בשביל השביטה, כמו יהודי, בשביל השביטה עצמה, לא בשביל להרוויח שום דבר. פשוט בשביל השביטה עצמה, אסור לו, חייב מיטה, אין דבר כזה. למה אומר רש"י? הקדוש ברוך הוא אסר להתבטל. מה פירוש אתה לא לעשות כלום? אתה בן אדם בריא. אתה יכול לעשות משהו. מה זה לשבת רגל על רגל? לך לעבודה, תעשה משהו. אנחנו רואים הדבר הזה, השבת היא חידוש. השבת היא לא דבר צפוי, היא לא דבר הגיוני. כי יום ולילה לא ישבתו, הגענו לעולם לעשות משהו. אני הזכרתי, אני לא זוכר, בשנים האחרונות כבר לא דיברנו על זה. פעם ראיתי מהרבי דבר מדהים. אנחנו יודעים שביהדות אין כלא. אין מושג של כלא. בתורה, כשאתה עובר על כל התורה, יש משמר. משמר זה מעצר עד תום ההליכים. אבל אין מושג של עונש שלילת חירות מבן אדם. אין מושג של להכניס, יש מלכות, יש מוות, יש אנשים חמורים. אבל שלילת חירות לא קיימת. הרי מקלט, אני אגיד מי את ההבדל. למה? מה הסיבה? כי בבית כלא בן אדם לא עושה כלום. וביהדות חיים בלי שלעשות זה לא חיים. לקחת בן אדם, להכניס אותו לבניין, ולהגיד לו תקום בבוקר בלי סיבה לקום בבוקר, הרגת אותו, אז כבר תהרוג אותו. אין דבר כזה. ומה ההבדל? בערי מקלט זה היו ערים תעשייתיות לכל דבר. אלה היו ערים. זה לא היה בניינים סגורים עם חומות. ערים מתפקדות. אדם היה יכול לחיות שם כמו שהוא חי בבית. רק מה? גלות. כי מגיע לו עונש, הוא הרג בשגגה. אז הוא עובר מקום. לעבור מקום זה עונש. אבל המושג הזה של להקים אדם בבוקר לבטלה, זה לא קיים. אדם לעמל יולד. אדם צריך לעשות משהו. במילא אומרת ההלכה שגוי, אסור לו לשבות אפילו אם הוא ירצה. סנהדרין הלכת ב', אני ממשיך, אמר יש לקיש גוי ששבת חייב מיטה, שנאמר ויום ולילה לא ישבותו, נאמר אחרי המבול, יום ולילה לא ישבותו, אין דבר כזה לשבות. אמר אבינה, אפילו בשני בשבת אסור לו לשבות, אל תגיד שאסור לו לשבות בשבת, שהוא לא יראה כמו יהודי. אפילו ביום שני אסור לו לשבות. אין דבר כזה סתם לבטל יום ממלאכה. רש"י לא תימא שלא לכוון לשבות בשבת, שהוא יום שביתה לישראל. או אחד בשבת, או ביום ראשון ששובתים בו הנוצרים. לא, מנוחה בעל מכה אסר להו. שלא יבטלו ממלאכה ואפילו יום שאינו בר שביתה. אגב, אנחנו בערב פורים, ככה המן שכנע את המלך להרוג אותנו. מה המן אמר לאחשוורוש? הוא אמר לאחשוורוש תהרוג אותם. איך הוא משכנע המלך להרוג אנשים שמשלמים מיסים? להרוג אנשים שהם מייצרים. הוא אמר לעזוב אותו, אין שום טעם להחזיק את היהודים בחיים, אלה חבורת הצלנים. מתי שאתה פוגש יהודי, הוא לא היה בעבודה. למה הוא לא היה בעבודה, אתה שואל אותו? אומר המן, כי ליהודים יש תירוץ. שי פאי, שבת היום, פסח היום. מתי שפגשת יהודי, למה לא היית בעבודה? מה אתה לא יודע? יש לנו היום חג. ולמה אתמול לא היית בעבודה? אתמול היה ערב חג. ומחר למה לא תהיה בעבודה? מחר זה איסרו חג. מתי שאתה פוגש יהודי, יש לי יום יום חג, נכון? כך אומר השיר. אז יש ליהודי כל יום חג. הסיבה היחידה שהאמן מצא, למה יהודים המציאו את השבת? כי הם פשוט חבורת הצלנים. לא רצו לעבוד. אז מה הכי טוב? להגיד, יש לנו היום חגיגה, אסור לעבוד. יש היום הולידי, יש שבת, היום יש מועד. הסיבה היחידה, מגילה י' ג' לדתי המלך אינם עושים,
שמוציאים את השנה בשי פאי, מוציאים את השנה, כל השנה עוברת להם על חגים, שבת היום, פסח היום, ואתה שואל מה מונח פה, מה העניין פה. עכשיו כל אחד יבוא ויגיד לי, אני לא מבין מה אתה רוצה, כתוב, אתה לא קראת פעם ספר בראשית? ספר בראשית כתוב. אנחנו שובתים כי הקדוש ברוך הוא שבת, להזכיר את מה שהוא שבת. אבל זה לא עונה, זה רק מחזק את השאלה. למה הוא שבת? מה, הוא התעייף? למה הוא שבת? זאת השאלה. הקדוש ברוך הוא לא התעייף? אני ברכתי היום בבוקר, אני נותן ליעף כוח. הוא נותן לכולם כוח. אז מה, הוא עבד 5.5 ימים והתעייף? ברור שהוא לא התעייף. הוא לא עבד קשה לבנות את העולם, הוא בנה אותו בדיבור בסך הכל, בעשרה מאמרות. הוא לא התאמץ מדי. השאלה היא לא עלינו, היא עליו. מה מונח כאן? כשהקדוש ברוך הוא יוצר מנגנון כזה, שהוא נח, שכולנו נחים, ששובתים, שמתקדשים, שמתרחקים מהמציאות, מה מונח בתוך כל זה, לאן זה הולך? טוב. נתחיל, אבל אני רק רוצה לומר הבהרה אחת. אני חשבתי שכל השיעור יהיה על ההבהרה הזאת, כי זה אולי הדבר הכי מעניין מהכל. אבל בסוף לא יצא ככה, אבל אני אומר את זה בקצרה, וזה דבר חשוב מאוד. יש טעות רווחת ביחס לשבת, שחייבים להזכיר אותה, לא קשור לליבת השיעור, אבל אי אפשר לדבר על שיעור בלי לומר את זה. וזה אחד הפליאות הכי יפות על שבת, שאולי מזה היינו צריכים על זה לעשות את כל השיעור. יש על שבת דבר הפוך. לפעמים, דווקא אנשים במרכאות חילוניים, אין דבר כזה, אנשים חילוניים, אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, דווקא הם, לכאורה, נחים בשבת יותר מיהודים ששומרים שבת. יש דבר מאוד מאוד מוזר ביחס לשבת. עם ההתפתחות הטכנולוגית, אז אדם שלא שומר שבת, עולה במעלית, נוסע באוטו, מדליק אור, אז הוא נח בשבת. אדם ששומר שבת, הולך ברגל, צריך לטפס במדרגות. אז מה? אז לכאורה הוא פחות נח בשבת. מה הרעיון הזה? התורה רוצה שננוח בשבת, אבל למעשה אנחנו לא נחים בשבת. כי אנחנו עוד צריכים לטפס מדרגות וצריכים ללכת הרבה ברגל. אני זוכר שבדירה הקודמת ברחוב האבות, הייתי גר בקומה שלישית, שבת אחת אני מטפס בחזרה מבית כנסת, אוגוסט חם, חזרתי עם אשתי, עם הילדים, שני ילדים היו, ואני מטפס שתי עגלות פעמיים, לעלות את שלושת הקומות האלה. היה שם איזשהו שכן אמפתי. אומר לי, תגיד לי, אתה דתי, נכון? בתורה כתוב, וביום השביעי שבת והיא נפש. תעלה במעלית. מה אתה עולה לי, סוחב לי פעמיים שתי עגלות, חזרת מבית כנסת, מזיע, עייף. מה הרעיון הזה? למה אנחנו לא נח... אם אתה רוצה לנוח, בכלל יבוא אדם ויגיד, בשבילי המנוחה שלי זה לנסוע לים. למה לא? אם התורה רוצה לנוח, היא נוסע לים, לוקח בוקסה עם מוזיקה, מנפנף במנגל, יוצא בבוקר, אני נולדתי כמושבניק, מי שיודע את הכיף של מושבניק, לצאת עם מכנסיים קצרות בחמש בבוקר להשקוט את הדש. אין מנוחה יותר מזה. אז למה לא? מה הגדרה של המנוחה? למה עדיף ללכת ברגל מאשר לעלות במעלית? זה הרי הפוך מהמנוחה. יש הבהרה מאוד מאוד מעניינת, צריך לזכור, זה לשים לב אליה. התורה בשום מקום לא אסרה להתאמץ בשבת. התורה לא אומרת שאסור לעבוד בשבת. היא אומרת שאסור לעשות מלאכה בשבת. וזה כל ההבדל. אין בתורה איסור לעבוד. זאת אומרת, אין בתורה איסור להתאמץ. מבחינת התורה מותר כל השבת, מהדלקת נרות עד מוצאי שבת, לסחוב ארגזים. מי שרוצה לעבור דירה בשבת, לעבור דירה ביום ראשון, מבחינת התורה מותר לו כל השבת לסחוב ארגזים. רק רבנן אסרו את זה מצד מוקצה ועוב דין דחול וכל מיני עניינים. התורה לא אסרה להתאמץ בשבת. מה שהתורה אסרה זה משהו אחר לגמרי. מלאכה. ליצור משהו. מה שהתורה אסרה זה לעשות איזשהו שינוי בגוף של חפץ ובעצם לקדם את המציאות. כשהקדוש ברוך הוא שבת בשבת, הרעיון לא היה לא להתאמץ. זו הגדרה אחרת לגמרי. הרעיון היה לא לקדם את המציאות. לא ליצור כלום. לא להמציא כלום, לא לפתח כלום, לעצור את המציאות איפה שהיא הייתה בערב שבת. לכן, כשאני מדליק אור או מדליק את האוטו, אני לא מתאמץ, אבל אני יוצר משהו. אני עושה איזשהו שינוי, אני מדליק מתג, אני מצית, אני יוצר מעגל חשמלי, אני מבעיר אש, אני עושה משהו, אני מקדם את המציאות, זה מה שאסור. כשאני הולך ברגל, אני לא משנה שום דבר. אני לא מזיז שום דבר בעולם הזה. כשאני סוחב ארגזים כל היום כולו, אני לא מזיז שום דבר במציאות. אגב, כתוב שזה שאסור להוציא, תשאלו אותי, אז למה אסור להוציא מרשות לרשות? באמת כתוב שזה חידוש של התורה. לא היינו צופים את זה, כי זה לא מלאכה. אבל נראה במלבים, זה כתוב הרבה מאוד מפרשים בתחילת הפרשה שלנו, הכתב והקבלה. מה שהתורה, תמיד התורה משתמשת באותה מלאכה. באותה מילה, סליחה, מלאכה. מה שהתורה רצתה בשבת, לעצור את המציאות. שהעולם לא יתקדם יום אחד. שהעולם יתקדם עד כניסת השבת, יעצור את עצמו וימשיך להתקדם ממוצאי השבת.
הרעיון לא היה שתפסיק להתאמץ, לא זאת הנקודה. זה משהו שהוא הרבה הרבה יותר עמוק, לא ליצור כלום. להפסיק את ההמצאה, להפסיק את היצירה, להפסיק את העשייה, זאת הייתה הנקודה. לעצור את ההתקדמות של המציאות ל-24 שעות. ובא מספר 4, אני אקרא את זה, מעל במרש פרשתנו, גדר מלאכה שאומרת התורה לא תעשו מלאכה תמיד, ולא אמרה לא תעשו עבודה. על יום טוב כתוב לא מלאכת עבודה, זה משהו אחר. אבל על שבת תמיד כתוב מלאכה, לא עבודה. הוא העסק בדבר שיש בו אומנות, ומשנה איזה חומר מן הדברים שבעולם לעשות בו חידוש ותיקון. מה שהקדוש ברוך הוא רצה, שיום אחד נפסיק להיות יוצרים. יום אחד נפסיק להיות ממציאים. יום אחד נפסיק להיות מתקנים. יום אחד נפסיק לקדם את המציאות. להפוק כמעשה אדיוט ופעולה שאין משנה בו דבר, כמו טעינת מסעות כבדות בביתו. אין איסור, כמו שאמרתי, לרוץ כל היום את המדרגות הלוך וחזור. יש איסורים דרבנן, שלא הילוכחה בשבת כהילוכחה בחול וכולי, אבל לא מהתורה. זה הכל גזרות, סייגים והרחקות. מהתורה, כשהקדוש ברוך הוא רצה את השבת, המהות של השבת, זה יום אחד שהעולם דומם. זאת המעלה, זאת המילה. המילה הכי קרובה לשבת, אני מסיים, סליחה, המילה הכי קרובה לשבת זאת דממה. זאת המהות של השבת. המהות של השבת זה יום אחד שהעולם כולו עוצר את המרוץ שלו, את הציוויליזציה, את ההתקדמות, את המודרנה, כל מה שבני אדם עושים 24 שעות, בעצם תפסיק להיות בן אדם ליום אחד. ומה שאנחנו שואלים, זה רק מחזק את השאלה. מה מונח מאחורי כל הדבר הזה? שבא הקדוש ברוך הוא ואומר, בן אדם יוצר, בן אדם עושה, ששת ימים תעבוד, לגוי צריך לעשות את זה 7 ימים בשבוע, אתה ליום אחד מפסיק לעשות את זה. למה? למה כל כך מסוכן ליצור 7 ימים? זאת השאלה שלנו. כן. אבל בוא נאמר, יש ממציא, יוצר. כן. אי אפשר לעצור את החשיבה שלו. באמת, מדי רבנן אסור לחשוב, גם לחשוב אסור. מדי רבנן, שלא יהיה... זה לא המצאה בשבת, ברור. בשבת אסור לחשוב על ענייני חול, יש פסוק מדי רבנן, למצוא חפצך ודבר דבר. אז מה, הוא התחיל את המחשבה? כן, גם במשך השבוע, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כל השבוע יהודי צריך לשמור על המחשבה. אבל זה חשיבה יוצרת. נו, אז... מהתורה זה לא אסור, מהתורה זה מותר. אני אומר, אז מהתורה זה מותר, אבל מדי רבנן, כאיש פסוק, ממצוא חפצך ודבר דבר, אז שלומדים שאסור להתעסק, ממצוא חפצך, אסור להתעסק, אפילו עם מחשבות של חול. יש סיפור על חסיד שהיה הולך בקצה, על יד הגדר בשבת, והשכן הגוי שלו הבין שהוא חושב איך לגדור את העצים, והסתכל על זה, אז מזה לומדים שאסור אפילו לחשוב, אבל זה באמת רק מדי רבנן. מדי אורייתא מותר לחשוב, אפילו לדבר בשבת, מדי אורייתא מותר אפילו לדבר על ענייני חול בשבת. רק רבנן אסור את זה. על כל פנים, אנחנו כן מסכמים את השאלה ושואלים, מה בעצם העניין הזה שיום אחד בשבוע אומרים לנו, תפסיקו להיות בני אדם. תפסיקו ליצור, תפסיקו לעשות, תפסיקו לקדם. תעצרו, תשבו, תלמדו, תתפללו. אבל את המרוץ הזה, כמו שאתה מתאר אותו, המרוץ של ההמצאה, המרוץ של היצירה, את זה צריכים להפסיק. מה הנקודה פה? שמעתי פעם סיפור. מי שסיפר לי את הסיפור הזה טוען ש... זאת אומרת, אני שמעתי את זה ממישהו ששמע ממי שסיפר. הוא אומר שמי שסיפר טוען שהוא הכיר את האישה בעלת הסיפור. רק כמובן, הוא לא סיפר את שמות מטעמים מובנים. סיפור מזעזע, אני מקדים מראש, אבל אני מספר אותו כי יש לו מסר עוצמתי מאוד. בתקופת המלחמה, באוקראינה, אישה עם תינוק אחד, תינוק קטן, בן חצי שנה, היה בעל, והבעל הלך למלחמה ולא חזר, או שפחות היא לא ידעה מה שקורה איתו, והנאצים השתלטו על אוקראינה, וכבשו אותה מהר, והתחילו לחסל, ושם השיטה של החיסול הייתה אכזרית במיוחד. מכירים את בבי יאר, מכירים את כל הבורות האלה. הם לא לקחו למשרפות, מה שהם עשו, הם היו חופרים בורות, מוציאים אל הבור את כל העיירה, 1,000 איש יורים, עוד 1,000 איש יורים, עוד 1,000 איש יורים, ומכסים מלמעלה, יש בורות כאלה שעד היום לא מוצאו אותם, עם 10,000 גופות בפנים. האישה הזאת הצליחה לברוח עם התינוק מעוד סלקציה, מעוד סלקציה, מעוד גי הריגה, אבל היא ידעה בדיוק מה שקורה. והיא מגיעה למסקנה שהיא חייבת לברוח, היא לא יכולה להיות פה יותר. אבל יש לה תינוק, איך היא תברח עם תינוק? אם אישה עוד הולכת לבד, אולי לא יהודייה, הולכת עם תינוק, זה מחשיד, מה הניירות, מי את, מה? חשבה וחשבה, אבל לא היה לו יותר מדי זמן לחשוב. ואז מה שהיא עושה, היא לוקחת בבית 2 שקים, בשק אחד היא ממלאת אוכל, בגדים לתינוק, שק שני היא שמה את התינוק עצמו, היה שק נושם, שמקווים שיכול לנשום, וככה עלתה לרכבת עם 2 שקים על הכתף, מקווה שהיא תראה כמו אישה שחוזרת מקניות, והם לא יראו ולא ישאלו שום דבר. כל התחנות מלאות חיילים נאצים. הרכבות עצמם עולים חיילים, יורדים, כל הזמן מסתכלים עליה, כל רגע היא פוחדת שיפתחו לה את הסכין.
אבל לא תחנה עוברת ועוד תחנה. שלב מסוים הרכבת כולה התמלה חיילים, היא הייתה לבד חוץ מהחיילים, והיא פשוט חיכתה שיפתחו לה את השק. מחליטה שבתחנה הבאה היא פשוט יורדת ובורחת לתוך השדות. פה להיות היא לא יכולה. בהחלטה של רגע, אין לה זמן לחשוב, עוד רגע הרכבת תעצור. היא לקחה, החליטה שללכת עם שני שקים זה יותר מדי. אז לקחה אוכל ובגדים מתוך השק האחד, הכניסה לשק השני איפה שהתינוק, סגרה את הכל ומניחה על הרצפה, מחכה שהרכבת תעצור, בשנייה שהרכבת עוצרת, מרימה שק, רצה איתו לתוך השדות, רצה קילומטרים, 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 מתרחקת, ואז בשלב מסוים היא עוצרת, מורידה את השק על הרצפה, ופתאום הלב שלה מנבא לרעות. היא פתאום מרגישה, חושבת שהשק הזה היה קל מדי. היא פותחת אותו במהירות, היא רואה שהיא לקחה את השק השני. את השק הריק, את השק עם רק עם קצת תפוחי אדמה, אבל את השק עם הילד היא השאירה מאחוריה ברכבת, והרכבת כבר נסעה. עכשיו, הסיפור הזה הוא משל להמון דברים, אבל הוא גם משל מאוד מאוד לנושא הזה של השבת. עבודה זה הדבר הכי גדול שיש לנו. כמו שאמרנו, עבודה מייצרת לאדם את הדבר הכי חשוב, הרבה יותר מכסף. עבודה מייצרת לאדם ערך אישי. הגשמה עצמית, אדם שעובד, יש סיבה למה הוא נמצא בעולם. הוא נותן משהו, הוא עושה משהו. ודווקא בגלל זה, עבודה זה דבר כל כך מסוכן. כי עבודה חוסמת אותנו מכל דבר שהוא לא עבודה. דווקא בגלל שעבודה זה דבר כל כך עוצמתי, שממלא את האדם בערך, וממלא את האדם בגאווה, וממלא את האדם בכבוד, לכן זה כל כך מסוכן, כי זה חוסם אותו מכל מה שהוא לא עבודה. זה חוסם אותו מהמשפחה, וזה חוסם אותו מהקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא בא לומר לנו עם השבת, חבר'ה, יום אחד תפסיקו לעבוד, כי יש בעולם עוד דברים חוץ מעבודה. עבודה זה לא הכל בחיים. עבודה זה מאוד חשוב, זה נותן ערך, זה נותן הגשמה עצמית, ולכן 6 ימים בשבוע זה מה שצריך לעשות. אבל צריכים לזכור שהעבודה אצל יהודי היא כלי, היא אמצעי, והיא לא המטרה. יש לנו עוד דברים חוץ מהעבודה. יש לנו משפחה, ויש לנו את העבודה כמו שהיא כלי לשליחות של יהודי בעולם. נתחיל עם משפחה. אני קראתי פעם סיפור מאוד מאוד מרגש. ניסה לאמריקה, נשאל ילד אמריקאי, טוב, היום כולם בורים ועמי ארצות, אבל ניפול עם ילד אינטליגנט, נשאל ילד אמריקאי, מי החלום האמריקאי? מי האדם האמריקאי שזה החלום של אמריקה? אם הוא ילד עם קצת שכל, הוא יגיד סם וולטון. סם וולטון היה המלכ"ל של וולמארט, הבעל הבית, הבעלים של וולמארט. וולמארט, רק בארצות הברית יש להם יותר מ-3,000 סניפים. בעולם יש להם עוד אלפי סניפים. זה מפלצת, 500,000 עובדים. משפחת וולטון זה המשפחה הכי עשירה בעולם, כמשפחה. משהו שהוא לא יאומן. ואת הכל עשה אדם אחד בעשר אצבעות. התחיל פעם, קראתי על זה, התחיל מאיזה חנות בארקנסו, חנות קטנה כזאת, כמו רמי לוי, חנות קימונאית, עוד חנות, עוד חנות, עוד חנות, 3,000 סניפים רק בארצות הברית. ובכל העולם עוד אלפי סניפים. לפני שהוא מת, הוא היה חולה בגיל 74, התקבצו אנשים, היה אדם מיליארדר עם עשרות מיליארדים. ואדם מכובד, לא רק כסף, אדם שיצר, שעשה מהפכה בכל החשיבה הקימונאית בעולם. לפני שהוא מת, התכנסו סביבו המשפחה, אנשים. מילים אחרונות, ראו שהוא ממלמל משהו, מנסה להוציא מהפה. התקרבו אליו, שמעו אותו אומר באנגלית, מילה או שתיים באנגלית, התרגום בעברית, פישלתי. פישלתי. האדם הזה שכל אמריקה מקנית בו, פישלתי. מה הוא פישל? הם ידעו. לא הייתי עם המשפחה. התחתנתי עם העסק. אבל משפחה לא הייתה, אף פעם לא היה בבית, אף פעם לא... הייתה אישה והיו ילדים, אף פעם לא היה אישה, אף פעם לא... זה בן אדם שהרגיש שהכיסים מלאים, אבל הנפש ריקה. הנפש ענייה. בשביל מה עבדתי בסופו של דבר? בשביל מה נתתי? מה יצרתי סביבי? משהו שהוא יותר עמוק. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו עם השבת, עבודה זה חשוב, אבל כשאתה מתעסק רק עם עבודה, אתה חוסם את עצמך לכל מה שהוא לא עבודה. ויש לנו עוד, הנפש שלנו היא הרבה הרבה יותר עמוקה מעבודה. יש לנו משפחה. יש לנו אהבה, יש לנו קשר עם אנשים מסביב. אז יום אחד בשבוע אתה צריך לא לעבוד. יום אחד בשבוע אתה צריך להתנתק מהעבודה כדי מה? ולא ליצור, ולא לעשות, ולהתבטל. אז מה נשאר? להיות עם המשפחה. לאכול, ולשתות, ולשבת עם הילדים. ויום אחד הם יודעים שאתה קיים. יש לפעמים אבות ואימהות שהילדים רק צריכים להאמין שהם קיימים. כמו שמאמינים בקדוש ברוך הוא, הם מאמינים שאבא ואמא קיימים. הם לא ממש רואים אותם פיזית. גם אם רואים אותם, רואים רק את הגופה, רק את הצל. אבל הראש לא בבית. אז 24 שעות אין טלפון, ואין אינטרנט, ואין מחשב, ואין מרסים, ואין קשר עם העבודה, אין כלום. מה יש? יש אבא ואמא. יש משפחה ויש ילדים. כי אנחנו הרבה יותר עמוקים מהעבודה. זה הדבר הראשון, משפחה. אבל הדבר היותר עמוק, ולזה באמת אני רוצה להגיע,
אנחנו לפעמים שוכחים בשביל מה אנחנו עובדים. כשעובדים כל השבוע ורצים ורצים ורצים, שוכחים בשביל מה אנחנו עובדים. ויש ליהודי סיבה למה הוא עובד. אתה שאלת בצדק על הקמח והתורה, לזה אני רוצה להגיע. זה שיהודי עובד, זה לא סתם. זה לא כי יהודי עובד, כי הוא עובד, כי הוא רוצה ליהנות, כי הוא רוצה טעם החיים. אצל יהודי, העבודה היא שליחות. הוא יהודי בעבודה שלו. כשאתה כיהודי עובד, ויש מסביבך אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, ורואים אדם עם כיפה, שסוחר ביושר, ושומר על הפה, ובא לעבודה בזמן, ולא מזייף עם הכרטיס, ולא גונב, ולא גוזל, עובד כמו שצריך, אנשים האלה מסתכלים ואומרים, איפה אתה מחנך את הילדים שלך? גם אני רוצה לחנך את הילדים שלי שם. אני גם רוצה להיות כמוך. אצל יהודי העבודה היא לא חוץ מהיהדות שלו, היא היהדות שלו. איך, במה הוא יהודי במשך השבוע? אתה יהודי בבית כנסת, אתה יהודי בלימוד. אבל כל היום במה אתה יהודי, במה אתה שונה מהגוי? כשאתה שוכב תחת האוטו ומתקן אותו, גם הגוי מתקן מכוניות. כשאתה לובש סרבל כחול, גם הגוי לובש סרבל כחול. במה אתה יהודי בשעות האלה? אתה יהודי כי בכל רגע אתה יהודי, כי איפה שאתה נמצא אתה מייצג את הקדוש ברוך הוא. אבל מה שקורה, שמרוב העיסוק בעבודה, אנחנו שוכחים שהעבודה היא אמצעי, הופכים את העבודה למטרה, שוכחים שאנחנו פה בשליחות. ויש איזה סיפור מקסים, סיפרתי אותו 20 פעם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי לספר אותו עוד 40 פעם. סיפור כל כך מושלם שבדיוק ממחיש את הנקודה הזאת. אחרי מלחמת יום כיפור, היה פה בארץ, המבוגרים זוכרים, אני עוד לא נולדתי, אבל היה פה בארץ אווירה מאוד קשה, אווירה מדוכדכת, תחושה של משבר, תחושה שלא סיפקנו את הסחורה, הרבה הרוגים, לא עלינו 2,700 הרוגים, וזה התפשט גם לחוץ לארץ, הדכדוך הזה, הייאוש, המלנכוליה. היה יהודי בארצות הברית מאוד עשיר בניו יורק בשם דוד דייץ', הוא נכנס לרבי מלובביץ' ואמר, רבי, מה אני עושה פה? אני גר בניו יורק, מלך, רוזן, וילה ענקית, משפחה עשירה, משפחה יפה, יהודים בארץ מקיזים דם, עוד מלחמה ועוד מלחמה. מה אני עושה פה? אומר לו הרבי, תשמע, צריך לעלות לארץ ולהקים מפעלים. אם תהיה בארץ פרנסה, הכל יהיה טוב. כל הצרות שאין פרנסה. אם יהיה לאנשים פרנסה ברווח, הכל טוב. הוא חוזר הביתה, והדברים של הרבי לא נותנים לו מנוח, הוא כבר אדם מבוגר. לעלות לארץ, להקים מפעלים, זה כבר לא בשבילו, הוא לא יעשה עכשיו רילוקיישן, הוא לא בגיל הזה. הוא מכנס את המשפחה, אישה, ילדים, חתנים, קלות, אומר, חבר'ה, מישהו צריך לקחת לידיים את המשימה שהטיל עליי הרבי. הרבי אמר, צריך לעלות לארץ להקים מפעלים. הוא אומר, ילד שיעשה את זה, אני אתן לו את כל התמיכה, את כל הכסף של המשפחה אנחנו נכניס בארץ, אבל מישהו שיעשה את זה. היה לו חתן צעיר, בן 25, מאיר זיילר, בחור עם ילדה קטנה, רק התחילו את החיים, מאיר זיילר אומר, אני אעלה לארץ. עלה עם אשתו עם ילדה קטנה לקריית מלאכי, הקים מפעל בשם פלוקטקסט, מפעל שמייצר בדים, מאות עובדים, נותן פרנסה למאות עובדים, קיים את השליחות, משפחת זיילר, משפחת דייט השקיע את הכסף, והוא קיים את השליחות של הרבי. יש לך זמן, התחילו להגיע הזמנות, הם המציאו את הווילון, הכביס, המצאה שהם עושים עליה הרבה כסף, והתחיל להתפשט בחוץ לארץ. התחילו להגיד לו, בוא תציג את הסחורה בחול. אז הוא התחיל לנסוע לתערוכות, לאירופה, אני יודע, לציריך, לפריז, ללונדון, בירות האופנה להציג את התערוכה. ופה הוא נתקל בבעיה, כי התערוכות היו תמיד בסוף השבוע, מיום רביעי עד יום שני או עד יום ראשון, בין רביעי לשני, איזה יום יש? שבת. מה הוא עושה בשבת? א', הוא משלם על המקום. זה מילא. הבעיה היא שזה לא רציני. עומדת תערוכה של 500 דוכנים, באים אנשים לראות ורואים את הדוכן שלך סגור. אם אתה בתערוכה לא עובד, מי סמוך עליך שמחוץ לארץ תביא סחורה? אבל הוא עמד בניסיון, לא עשה חוכמות. כל יום שישי, 2:30 בצהריים, היה תולה שלט על הבודקה שלו, סגור לרגל יום המנוחה היהודי, ייפתח שוב במוצאי השבת. ככה הוא עושה כל פעם שיש תערוכה. פעם הבאה שהוא היה בניו יורק, היה נוסע הרבה לניו יורק, משפחת אשתו משם, הוא היה בניו יורק, נכנס לרב חודקוב, המזכיר של הרבי, ומספר, יש לי בעיה עם שבת, מה שאני עושה, אני ב-2:30 בצהריים, מיום שישי תולה שלט, סגור לרגל יום המנוחה היהודי. אחרי שעתיים המזכיר קורא לו, אומר לו, סיפרתי את זה לרבי, הרבי אמר שלא טוב מה שאתה עושה. את השלט אל תתלה ביום שישי ב-2:30 בצהריים, תתלה אותו ביום רביעי בבוקר כשאתה פותח בתערוכה, המקום ייסגר ביום שישי בצהריים לרגל יום המנוחה. התקשרתי לזיילר, אמרתי לו, תסביר לי, מה הרבי התכוון? אז הוא אומר לי בהיגיון של סכר, אומר לי, הרבי התכוון לדאוג לקליינטורה שלי. כשאני תולה את השלט ביום שישי ב-2:30 בצהריים, אנשים באים, המקום סגור, מה עושים? הולכים לשכן שלי. אבל אם הם יודעים שאני אסגור ביום שישי, באים אליי ראשון. טוב, זה היגיון של סכר. אבל מה באמת הרבי התכוון בעומקם, שכמובן של הרבי שאהבת ישראל, אבל בעומקם של דברים,
מה שהרב התכוון לומר לו, תגיד לי, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא שלח אותך לציריך בשביל פרנסה? הוא לא יכול לתת לך פרנסה בירושלים? הוא שלח אותך לציריך שתהיה שלט על השבת. שכשיראו אותך, יעבור איזה יהודי שכבר 20 שנה אחרי המלחמה שכח מה זה שבת, אבל הוא פתאום יראה את השלט סגור לרגל יום המנוחה היהודי, הוא יזכר שיש ריבונו של עולם. הוא יזכר באמא שלו מדליקה נרות שבת, הוא יזכר במשפחה שיושבים יחד לסעודת שבת. יהודי איפה שהוא נמצא, הוא שלט על השבת, ולכן ששת ימים תעבוד. עומק הסיבה שיהודי עובד, הוא לא מפסיק להיות יהודי, הוא עובד כיהודי, הוא עושה שליחות במרחב, הוא עושה שליחות בעולם האמיתי. איפה העולם האמיתי? בכוללים. העולם האמיתי בישיבות, העולם האמיתי לא שם, העולם האמיתי במגדלים, שם העולם האמיתי. יהודי במשך השבוע הוא יהודי במגדלים, הוא יהודי בעבודה. אבל מה קורה? שהעבודה משתלטת עליך ואתה שוכח כבר בשביל מה אתה נמצא פה. אז בא הקדוש ברוך הוא ואומר, יום אחד בשבוע, אל תעשה שום דבר. אל תיצור. אתה רוצה לסחוב ארגזים, תסחוב, זה לא ייתן לך כלום, זה לא ייתן לך הנאה. היצירה נותנת הנאה. אל תיצור. אל תעשה מלאכה, אל תקדם את עצמך ואל תקדם את העולם. ויהיה לך זמן לחשוב בשביל מה אתה עובד. לא רק איך עובדים, אלא בשביל מה עובדים, למה הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה, איך אני עובד כיהודי ולא עובד כגוי. אז זה העניין של השבת, ליצור משמעות, לזכור כל השבוע בשביל מה אני עובד. אני עובד בשביל להביא פרנסה, יש לי משפחה, אני עובד בשביל לייצג את הקדוש ברוך הוא. זה עיקר עניינה של השבת. אגיד על זה שני דברים, לשניהם אין לי מקור, אבל שניהם נפלאים. מספרים, פעם סיפר לי יהודי רוסי, שברוסיה ישב פעם שיקור זרוק על הרצפה, וניגש בן אדם, נתן לו מטבע, רובל, שני רובל. השיקור קם, הולך קונה לחם, כיכר לחם ופרח. ההוא רץ אחריו, אומר לו, למה אתה קונה פרח? נקנה שני כיכרות לחם, תראה איך אתה נראה. הוא אומר לו, לא, לחם שיהיה ממה לחיות, פרח שיהיה בשביל מה לחיות. אז זה העניין, השבת, לא רק כל השבוע אנחנו ממה לחיות, זה הקמח. אבל בשבת אנחנו חושבים בשביל מה חיים, בשביל מה נמצאים פה, לתת קצת משמעות לכל העשייה. זה דבר אחד, ודבר שני שמספרים, אגדה עממית, שמספרים על איזה יהודי שכל היום רק חושב, איזה גליציאני, שכל היום רק חושב איך לקנות ואיך למכור ואיך לסובב את כל העולם, ובמחשבותיו, בהרהוריו, הוא מגיע לים. הוא מגיע לים, הוא רואה דייג שיושב ודג דגים. והוא מתפלץ, ההוא באמצע השנה הוא לא מצליח לישון מרוב מחשבות על העסק, והוא בשתיים בצהריים, בסוטול, דג דגים, לא ממהר לשום מקום. לא יכול את הסתירה הזאת. הוא ניגש לדייג ואומר לו, תגיד, ממתי אתה פה? דייג אומר לו, מה, מ4:30 בבוקר אני פה. עד מתי תהיה פה? כל זמן, כל הנשמה תעלה לי עוד קיי, כמה שיהיה נשימה, אני פה. כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. אומר לו, תגידי, למה אתה פה? בשביל מה זה? אומר הדייג, אני שואל אותך, תגיד, בשביל מה אתה עובד? בשביל מה אני עובד? שתהיה פרנסה. ומה יהיה אחרי שתהיה פרנסה? יהיה הרבה פרנסה. ומה יהיה אחרי שיהיה הרבה פרנסה? יהיה עוד הרבה יותר פרנסה. ומה בסוף אחרי שתהיה הרבה הרבה פרנסה? אומר היהודי, או, אחרי שתהיה לי הרבה פרנסה, אני אוכל לשבת ליד הים ולדוג דגים. אומר הדייג, אז אני עושה את זה כבר היום. כל החיים רצים ורצים ורצים, ולא צריך לשאול, בשביל מה אתה רץ? תעצור רגע. כל אחד עובד בשביל הילדים. אבל מי הוא הילד הזה שכולם עובדים בשבילו? כל אחד עובד בשביל הילדים, והילדים גם יעבדו בשביל הילדים, והילדים גם יעבדו בשביל הילדים, ועוד לא נמצא הילד הזה שבשבילו כל הדורות עובדים. אז זה מה שהשבת אומרת לך. הלו, תעצור יום אחד בשבוע, תפסיק לרוץ. תשאל, מה המטרה? מה האמצעי? מה הדבר הראשון? מה הדבר השני? מה סדרי העדיפויות שלך בחיים? את זה אפשר לעשות רק כשלא יוצרים. לכן אפילו המשכן לא חשוב כמו השבת. כי במשכן אתה בונה. כשאתה בונה, אתה שוב פעם מתמלא בעצמך. אומרים לך, אל תבנה, אל תעשה שום דבר, תדמום. כשאתה דומם, יש לך זמן לחשוב. יש לך זמן לחשוב, אתה יכול לעשות לעצמך ריסט ולשאול בשביל מה אני חי. נקרא מובא מספר 5, ליקוטי שיחות י' 97. הפרשה הראשונה אחרי מתן תורה היא חובת העבד העברי להשתחרר לחופשי אחרי 6 שנים. ואם אינו רוצה להשתחרר לקראת השנה השביעית, רוצים אוזנו במרצה לאות קלון. מה הפרשה השביעית אחרי מתן תורה? משפטים, שמה? 6 שנים העבד עובד, בשנה השביעית הוא משתחרר, לא רוצה להשתחרר, רוצים את אוזנו במרצה. מה הסמליות בזה? אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, אדוני, אתה לא עבד, אתה עבד שלי. יהודי מרגע של יציאת מצרים עובד את הקדוש ברוך הוא. 6 שנים אתה עובד אותי, לא אף אחד אחר. מגיעה השנה השביעית ואתה לא רוצה לצאת, רוצים את אוזניך במרצע. זאת בושה שיהודי אפילו יום אחד בשבוע לא מוכן להשתחרר. השנה השביעית זה סמל השבת. לומר לך, יהודי ש6 שנים עובד, ש6 ימים עובד, ואפילו בשבת לא מוכן להשתחרר, רוצים את אוזנו. למה? כי הוא לא מבין למי הוא עבד. הוא לא מבין מה סדרי העדיפויות שלו בחיים.
המסר התמון בכך, יש הטרודים כל כך בעסקיהם הגשמים במשך ששת ימי החול, עד שהם עבדים לעבדים לרצונם הגשמי, וגם בבוא יום השביעי, יום השבת קודש, שבו צריכים לצאת לחופשי, לשבות ולנוח מכל ענייני החול, אינם רוצים לצאת לחופשי ולשחרר עצמם מאהבתם ושיעבודם לענייני מגשמים ותרדות העולם. על זה באה הוראה. הקדוש ברוך הוא ציווה כי לי בני ישראל עבדים. עניינו של האדם הוא עבודת השם יתברך. ומכיוון שכן, הקדוש ברוך הוא נותן לו הכוח שגם בימי החול, בעסקו בענייניו הגשמיים, אינו משועבד להם. כי אם אדרבה משתמש בהם לצורכו האמיתי. גם בימי השבוע, יהודי לא עובד ביום ראשון כמו גוי. הוא לא עובד ביום שני. גם ביום ראשון ושני הוא עובד כמו יהודי, כשליח. משתמש בהם לצורכו האמיתי, להיות עבד לקדוש ברוך הוא. וכשבא יום השבת, מבדיל ומקביא עצמו מענייני החול, ועסקו הוא לימוד התורה וקיום המצוות. אני אסיים, אז מה זה אומר בתכלס? חשבתי, מה אפשר לקחת מפה למעשה? למעשה זה אומר דבר פשוט, שצריך לקחת ברצינות את השבת. לא להיכנס לשבת כמו איזה, אוקיי, עכשיו אני יכול לנוח, יום אחד לא לעשות כלום. יש בשבת עבודה של שבת, להיות יהודי של שבת. א', ביחס לליל שבת, מגיעה הסעודה, לחשוב משהו להגיד, איזה סיפור, איזה וורט, איזה רעיון, בדיחה, תגיד משהו. לבוא קצת יותר ברצינות, יותר מוכנים לשבת, כדי שהיום הזה באמת יהיה יום של התעלות, ויום של התקרבות למשפחה, ויום של דבקות במשפחה. וכמובן כל אחד לעצמו, אם המטרה של השבת זה להזכיר בשביל מה אנחנו עובדים, צריך להיות יום רוחני. נקרא, אני מסיים בקטע אחרון, ספר השיחות תשע"א עמוד 53, כותב הרבי הקודם, חמיב של הרבי מלובביץ', פעם היה בעל בית חסידי במצב שונה לגמרי בשבת. הנחת רוח, השלווה, לא מיירו. לפני התפילה שמעו מאמר חסידות, אחר כך שמעו קדושה ובורחו, התפללו ברצינות, התפללו כל אחד לפי ערכו, אבל לא מיירו לרוץ הביתה אל הקוגל. היום השבת איננה חול, אבל איפה קידוש השבת? שבת זה לא יום סתם של לא לעשות כלום, זה יום שבו אנחנו צריכים לחזור לעצמנו, לעצמי האמיתי. אז צריך לנצל את זה. ללמוד יותר מהרגיל, להתפלל יותר מהרגיל, לחשוב יותר מהרגיל, כדי באמת שזה יהיה יום של התעלות, ויום של התקדשות, ויום של דבקות. יישר כוח.